Дальний бежать им хабели. יוגי ויוגרמלה. מילון. איך שרוצה את ריח? טובים. הם צריכים שלא יהיה להם פה רקוב. פה לפעמים אלה יש להם ריקבון. הצ'ופצ'יק שלהם בסדר גמור בחר. יפה בחר בשביל. מבריק, כן, ככה. שלא יהיה רב כזה פופי. אתה כבר עוד לא? נגמד פה, לא עשה לך. יאללה. אתה איתה... איתה זמן, לא עשה. אל תמהר. אתה חביבי צריך לעבוד קצת. לא רוצה לך. ככה, עגלה קטנה. מה לקחת? אפשר כמה?
לא בתוכה בפליפינים ובסקלים. למה לא הולך לך? אני אמצא את זה אופי הולך לך. ולמה אני לא... רגע, זה אותו דבר? אותו דבר. כך כזה, אני נשכה לצור. לא רק אם תעשה, אני אשכה.